אז מה קורה חברים, כאן שחר בוידר, תן חדש של פורטנייט, ואנחנו הולכים לעשות עוד מוד רילוד. יאללה חברים, בואו נתחיל. רק לפני שאנחנו מתחילים את הסרטון, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה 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 על 20 עוקבים שנתתם לי. ויאללה בואו נמשיך בסרטון. מי שעוקב ממש טוב שלי, יכול, מי שצופה בכל הסרטונים שלי שעוקב אחריי ורואה את הסרטונים שאני עושה בהם את האדיטים, יודע כבר שאני שחקן שלט. ותגידו לי אם זה, מה דעתכם על האדיטים שלי בתגובות כאן למטה. מה השופ היום? תרנגולת? יש את התרנגולת? אוקיי, תסכים שאני די מערית. אם אני לא טועה של הסדרה שראיתי. הופה, מישהו כאן רמה 203 ואני רמה 211, וואו, לא ידעתי. חברים, תגידו לי איזה נשק אתם יותר מעדיפים. פעם או טקטיקל? אני ארקוד, או לא, אני כבר לא זוכר איך רוקדים. טק. אתם לא בורח, אתה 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 לא בורח. חברים, מי שלא יודע, שכבר אמרתי את זה כבר כמה פעמים בסרטונים ברילוד, שזה המקומות האהובים עליי, ואני פעם נלחץ פה, אתם יודעים, כי גם אמרתי שאני אראה לכם את האדיטים שלי, ויש כאן מספיק מקום לכתוב, לא? טוב, מלא מקום לכתוב. אבל אם חבר שלי נוחת בטילטילד, אני יודע שהמשחק שלנו נגמר, כי אצלי נוחתים די הרבה אנשים, ובטילטילד כל האנשים. מבינים? ואני לא יודע איך טילטילד היא שאני ממש אוהב. היא כזאת. אחרי שיהיה לי זמן לבוא אליו אז אני אקח. אני אקח את זה, אתם יודעים, אני יותר מעריץ את זה. שוקווייב עם איזה שאלה. אני מבזבז אחד, וישר לי עוד אחד. פעם, אין כאן בן אדם אחד. מה אמרתי? גם ככה המקום שלי לא כזה גדול, ועכשיו לקח לי את כל עלות. ידעתי שהוא ימות שם. מקווה אבל שהוא שחקן טוב לפחות. אם הוא לא שחקן כל כך טוב, אכלתי אותה. אבל יש כאן די הרבה לוט. אני יודע איך שכחתי משהו אחד. אני יודע איפה להשיג אשכרה תיבה אפיק. זה רוב הסיכויים, אתם יודעים? 100%. כאילו, 99%. עכשיו לקח לי אבל טיפה לזמן. לא פה חברים. מקווה שאף אחד לא לקח אותה. אבל כאן גם לפעמים יש לי תיבות אפיק. לא, מה הקשר? למה הדלקתי את הדבר הזה? המדורה. יאללה. טק. הנה חברים, פה. ואם לא פה אז שם. ואם לא שם אז איפשהו במפה. ברילוד לפי דעתי אחרי כאן למצוא תיבות אפיקיות. לא יודע מה איתכם. אל תדאגו חברים, עוד אחרי זה יחזיר את הרצף הזה, אבל אני לא כל כך אוהב אותו. אני לא אוהב SMG בכלל.
אם זה כבר לג'נדרי, זה אולי משהו טיפה לאחר. אני אוהב לוט טוב, אבל לא אכפת לי בלוט, לא אכפת לי בזה. אחי, מה אתה מסמן לי? מה אתה מסמן לי את זה? אחי, אתה לא רואה כמה חיים יש לי? מה זה? על ההתחלה כבר יצא דרופ? זה הזיה. בן אדם, יש פה בן אדם 100%, ראיתי. גם אתם ראיתם את האדום הזה שאני מדמיין. ידעתי שהיו פה אנשים, אבל לא בן אדם. סליחה. לא היו פה עכשיו אנשים, אבל ראיתי משהו שחוצב שם, יודעים? לא. אמרתי לכם, מי שעכשיו נחות בטלטל הוא גמור. הנה, עכשיו מי שמת שם, זה בטח מטלטל. ואני מאמין אפילו שזה מטלטל. למה אתם לוקחים בכל הטלטל את כל הלוט? בטלטל, איך אפשר לקחת את כל הלוט בכלל במקום הזה? חברים, יש לי מלא בניות, בוא נעשה טיפה טיטים. אוקיי, לוט גרוע. אבל גרפה אז, וזה סגול עוד. למרות שפעם זה נשק שאני הכי שונא. אתם יודעים את זה? אין לי כדורים לזה. טוב. איזה אדית נקי. איפה אלה? איפה האנשים? אחרי פתאום אחד בא אליי מאחורה, אני מתהפך עליו. איפה הם אבל? אחי, מפחידים אותי. מה? קראתם תאונה נראה לי, אבל מי שראה את הבאג הזה כבר נראה לי אבן. אבל לא אגיד אותו כי זה לא נראה לי חשבתי את זה. היי, ברור, אתה לא מגיע בלוט שלך. אתה מבין אותי? מה? לצערי הרב, אני אמות. אני לא מאמין, אבל לא נורא, חברים. הם היו 2, לא היה לי סיכוי אפילו. איזה כיף חנודר. איזה כיף לו. איזה כיף לו. לא, נעל דינק. טוב, אני אקח אולי את השאריות מהלוט הזה שם. איזה כיף לו, נודר. אחי, הוא יכול להחליף שם את... זה היה לי שווה לבוא לשם. זה היה לי שווה לבוא לפה. אחי, אני היחידי שראיתי גרפלר, לא? ידעתי. ראיתי שם גרפלר. אז זה בדיוק מה שאני הולך לעשות. כן. כן, ברה. לא רציתי לעשות את זה. כן, בחיים לא. אני חייב לקחת ממילותיי יער מטורף. אתם, לקחתם לי את הלוט. אתם תשלמו ביוקר על הלוט. מגיע לך, קבל בראש. אתה לא גנבת לי את הלוט, יא חורבן האחד. לא מאמין לך, אחי. תמיד דפקתי לפייט די טוב עם לוט כזה גרוע שהיה לי, אבל היה לי בניות ממש בכמויות. אחי, תראו איזה כיף, תראו איזה לוט יש לו. אחי, הוא חי את החיים הטובים. איזה כיף לו. אחי, אני חייב פאמפ נורמלי לפחות. בכל הלוט הגרוע שלי אני חייב פאמפ. עכשיו אני אתרכז בלוט יותר, למרות שזה הדבר השנוא עליי.
קורס בלי קבלי. פעם. אני אמות כאן. ב100%. חברים, לא מאמין לכם. אחי, תראו איזה לוט היה לו. לא מאמין לכם. לא מאמין, אני לא יכול להיות לכם מלא בני. אחי, אם הוא מת עם לוט כזה, אני לא יודע. אני לא יודע איזה מין בן אדם זה, אוקיי? זה לוט ממש מטורף. חברים, אני הולך לבן אדם שהיה איתי שם נגדי. הורג אותו. וזהו. יאפניסט. וואו. אחי, שכחתי שיש לו פעם. איזה שאלה הזאת, אחי, עזבו. אחי, תראו איזה שוטגן יש לו. לא, זה מטורף, הוא ימות. הוא מת. רק אל תמות עכשיו. אני לא יודע איך הוא מת עם לוט כזה, אבל שיהיה. מה אני אגיד? אני לא כל כך יודע, באמת. אחי, איך אני עוד כל פעם? איך אני מת כל פעם מחדש? אחי, הם לא נותנים לי לנשום. החבר שלי עכשיו 100% מת. מה אני אגיד, אחי? אחי, אתה תמות. תראה גם כמה חיים יש לך. מה הסיכוי שהוא מת עכשיו? מה הסיכוי שהוא לא מת עכשיו? אני באמת לא יודע שיש לי את הלוט הכי... אתם רואים שיש לי את הלוט הכי גרוע במשחק? ידעתי שתמות. אמרתי לך, למה אתה פורט סתם? לא מבין שהם גם הרגו אותי. אני מאמין שאני יותר טוב מהם. עם לוט כמו שלא הייתי יכול לפרפר שם את כולם. בבקשה, משהו טוב. אוקיי. בבקשה, אל תגיד לי שיש לך בן אדם. מי נוחת במקום הזה? טוב, חברים, המשחק הזה הבא זה לא בניצחון טבעי. מי שבד לא חוזר. אוקיי, עכשיו שלנו לא נחזור. אל תגידי שקרס לו. איזה הליכה של נובי יש לי. מה יש לי היום? ומה זה? גם בכללי אני שואל... אחי, למה אתה חוטף? למה הוא חוטף טבע? טוב, אולי כדי תפסיקו להיות חכם טיפה וגם מטומטם טיפה. אחי, אל תגלוף הכל. מה שאתה רוצה על זה. יאללה. אחי, מה אתה רוצה ממני? היה לך לא יותר טוב מזה. אלק חוצב בי. רגע חברים. אז חברים, אני חזרתי פשוט קראת כאן תאונה קטנה. מסכי לי שוב פעם מתחבר לי בהלם. אני חייב את זה לחברים, אני מצטער שאני כזה חזיגלות. לא מאמין לכם, אחי, מה עשיתי? אחי, תראו מה הזון עושה. תראו כמה כמויות הזון עושה לי. אני מת. לא אמרתי שמישהו הולך למות פה. וידעתי שזה אחד מהם. אחי, היה לה 2, וגם 2 חונקים. עכשיו תראו איזה לוט יש לחבר שלי. יופי. לפחות הוא לא מתפנק עוד פעם בלוט. אחי, הוא על 2 החונקים האלה. מה הסיכויים שהוא מנצח? הוא בקושי יודע לעשות אדיט, אני מאמין. אחי, צלם, כבר תמות גם ככה. לא, אם הוא מנצח את זה, זה באמת מטורף. אבל אם לא כזה... תפיל תם! אחי, תפיל תם! אומרים, אם זה לא שחקן גרוע, אני לא יודע.
מה קורה כאן? אחי, למה הוא לא מפיל אותם? למה מכאן? אחי, זה אחד מנה, שכחת אולי? זה לא שתיים. עכשיו הם ראו איפה אתה. כפיים, ילדון. עשית את זה תותח. תותח על. תותח על. למה עשית את זה? בוא תגיד לי. מה הוא מנסה לעשות, חבר? אם הוא בורח ככה כל המשחק הזה, הבנתי למה הוא כזה נוב, שאי אפשר לסמוך עליו. למה אתה מתחנזר רק בלוט? תנסה לפרוץ וזהו, אחי. נו באמת. הם כבר ישימו לב אליך בסופו של דבר. אתה יודע, נראה לי העלות שלו, זה אצלם. כי בגלל שהם האחרון, אחד נפל. הנה העלות שלי, חורבן אחד. למה אני מקלל? אחי, בבקשה תנצח? בבקשה תנצח? אחי, למה לברוח? עד שיש לך קרב נורמלי וזה מה שאתה עושה. אחי, אמרתי לכם שהוא לא יודע לבנות בקושי? תראה לי איך אתה עושה אדיט. תראה איך אתה עושה אדיט. איך אתה מתקמפר? כל כך חונק. איזה אדיט מהיר. וואלה, שיחק אותה באדיטים. גם נצח אחי, יש לו את אדיטים הכי גרועים וכזה, כאלה אני לא אוהב. לפחות בוקס הוא יודע. לא חשבתי אחרת. ידעתי שהוא לא עשיד, חברים. אמרתי לכם. אני לא אמרתי שהוא יפסיד, אבל צדקתי במשהו שהוא יפסיד. כאילו כן, אמרתי שהוא יפסיד, נכון. אבל לפחות נכין במקום שני. פשוט אני די משחק די גרוע, למה השעה עכשיו רק אני לא כל כך רואה. השעה בוא נראה שנייה. שעה 8:20 זה 8:25 ושעה מאוד מוקדמת האמת. יאללה, בואו נמשיך. חברים, תגידו, הראיתי לכם פעם אחת האם שלי. אני יודע שאני כל פעם מראה לכם את זה סתם ככה שאתם יורים בהתחלה, אבל פעם אחת ראיתם את האם שלי? קבלו. טוב, הוא עומד. קבלו. הם חרגול, אה? תמיד בסוף יש לי מטורף. הנה, אתם רואים, הנה האם שלי מופעל. הנה האם שלי מופעל. קבלו. וואק. הופה, על פלזנט פארק. אוקיי. הגיע טיפה לנשים ולוט מטורף. כאן אתם זוכרים פעם אחת איך נתתי מהלוט פה? סקארל. אפיק. פעם אפיק. הכל לוט מדהים. נפצו. מי שנוחת איתי פה, מתרסק איתי פה. אף אחד לא נוגע לי בלוט הזה. הוא שלי ורק שלי. אחי, למה? מה יש לנו פה? די. המקום אהוב עליי. ככה אתם עושים לי? מי נכנס בו? איך הגעת לפה? לאלדינק. הרסת לי את המקום האהוב עליי. בושה ממך. תמות. הופה, פגוע. הוא לא יפרוץ אותי יותר. למה אני נכנס ככה לפלזנט פארק? כמה אנשים יש בבית הזה?
אחי, אתם רואים את כל הצעדים האלה? או שאני מדמיין כאילו, כן? אחי, כל כך לא שמעתי את כל הצעדים האלה, נכון? כל כך לא שמעתי. אחי, למה אתה... אחי, רואים שזה שחקן מתחיל, בואו תודו בזה, תתוודו, והוא דרמה כזאת. איך הוא הצליח לעלות רמות? בטח כל משחק הוא ימות. איך הוא דורג בן אדם? למה החלטתי במקום? שאין בו נשק אפילו. שאין בו נשק. אחי, אם הייתי הורג את שניהם עם המורסס המכוער הזה, הייתי השחקן הכי טוב בעולם. טוב. חברים, אני מעדיף שנעשה חימום קטן. ואז, לצערי הרב, היום לא ניצחנו. אז נעשה את החימום הזה, נראה לכם טיפה עוד אדיטים. למה, עם האנשים השניים האלה, אני לא יודע מה, אבל שהם גם ממש טובים, כן? אני עדיין קורא אותם. ואני לא יודע איך זה הגיוני. אחי, מה זה הדברים האלה? מה זה? או, מה? תודה להם. יאללה. שמתי לב איזה רמה אני... חברים, מישהו יכול לעזור לי עם המשימות של דומה האלה? איך עושים את השלב השני? איך עושים את הדבר הזה? עוד מעט אני מסיים אותם ואני לא יודע איך אני עולה כל פעם. כל הזמן היה לי את כל הדברים האלה וכאן. ולא עשיתי את זה בני. יאללה. אין על מים נראה לי. יאללה בואו נתחיל. הנה אתם רואים? ככה אני מכיר את המפה האהובה עליי. הנה כזאת ברילוד. נכון, אין בזה שינוי. למה עושים גם ברילוד? אני אשחק כמובן הזאת ברילוד, יש שם מלא קירות ודברים. זה פיקקס טוב. איך זה פיקקס? פיקקס מטורף. פיקקס סביר. אבל עדיין טוב. גרוע. מטורף. FNCS! טוב, כאילו זה כבר לא כזה מטורף, אבל עדיין. מה זה הרקוד הזה? עכשיו הגיע הזמן טיפה לסיבובים, יאללה, הגיע הזמן, לא רוצה לנחות. תראו מה אני עושה לו, תראו מה אני עושה לבן אדם. אוצ'י. אני מת, תן לו לוט שהוא אוהב. אחי, יש לו לוט? בבקשה תגידו שאין לו לוט. חברים, לפני שאני פורץ, אני חייב לבדוק אם אני מחומם. כן, אני מחומם. לא יודע, רציתי לעשות את זה כדי להראות לכם קודם כל את האדיטים שלי, כי לא הייתי מחומם כזה ברילוד. אחי, מה יש לי בידיים? אני רוצה גם להוריד טיפה אנשים, להראות לכם את השואו שלי. כנראה שהיום זה לא היום. אוקיי, אבל אני עדיין טוב, אוקיי? אני עדיין טוב. אחי, מתנשקים שם, מה הם עושים? וואו, טוב. הופ, אחי, איך יש לו לוט? זה מי שאמרתי. מה? עם מה הוא משחק? אחי, איך הוא הוריד אותי? איך הוא מוריד ככה, אחי? עכשיו תגידו לי שאין לו לוט.
כי אני אמרתי את זה כבר פעמיים, אבל זה לא נראה לי כזה, מלא. זה היה פאמפ לפרצוף, כואב במיוחד. די כבר עם החונקות הזאת. די כבר להיות חונק. לא תדע איפה שיש מאחוריך מישהו, כן? בוא נעשה לכם טיפה אדיטים. למה? אחי, מה יש לי גם לאדיטים היום? למה אני לא מופעל? טוב, לפחות אדיטי הוא טיפה. אחי, מה הולך פה? מה הולך פה? אחי, אתה מבין שאין לך סיכוי עליי. טוב, יש לו סיכוי עליי עכשיו. אבל שאני אהיה מחובר, אף אחד לא יכול עליי פה. הוא בא מחוברת הזאת. סתם, הוא בא עליי. בום. לא באתי להריב איתך, באתי להרוג אותך. אתה מבין? אתה מבין אותי? אתה מבין? שאתה 5 HP? ביי. אחי, די כבר החונקים. זה חונק. אחי, גורדתי בן אדם. אחי, גורדתי בן אדם, יא חונק. אחי, די, באמת אין לי כוח לחונקים כמוכם, די, אחי, די. ככה אין לי כדורים. ככה אין לי כדורים לכלום, אחי. עזבו אותי. אחי, די! יא חונקים! אחי, זה שחקנים פשוט חונקים. די, אחי, די. בוא נסיים את הפרוי שלי. לא דמות הבא אנג. אתם יודעים מזה? מישהו יודע מזה? אנג? בטח יבין מה אני אומר. מצב האבטר אנג. מה? טוב, אומרים, עלה לי הסס. עלה לי העצבים, סליחה. בוא נסיים אותם עם פאמפ קל. ומי שלא יודע, האבוק. אתם יודעים, תמיד איזה יותר אני עם האבוק, כן? במיוחד עם האבוק מיתיק, חברים. כל סרטון מחדש שאני הולך לעשות, במפה הזאת עם האבוק מיתיק. מקווה שתתרגלו לזה, למה זה הולך להיות כל כך בטוחה. קבל. ביי. אחי, למה זה פגע לו בראש? אחי, רציתי להראות לו מה אני עושה עליו בראש. בא לי לראות כמה זה מוריד בראש. בואו נעשה פרו עם אדיטים, לא פרו עם אבוק. קודם נעשה פרו עם אדיטים. בוא אני יודעת קודם פרו עם אדיטים טיפה. להתרגל לזה. ואז נתחיל את השואו. אחי, זה פרו עם אדיטים, אתם יודעים? זה פרו עם אדיטים. אחי, כל היד שלי כואבת. די כבר, שיש לי רצף אדיטים די יפה. ביום הזה. אחי, איפה אתה הגעת? מה אתה צריך להפיק לכם סייפר, אחי? מאיפה אתה הגעת בכלל? אתם חברים, במפה הזאת מטורללת טיפה היום, אני לא צוחק, אבל שיהיה, מה אני אגיד? איך בא לתת להם אחד קליפ כזה, אבל צריך מישהו לא חונק במינו. בוא נעשה עליו. וויז'יקו. למה אתה... אחי! די כבר! די! איש! תודה רבה! תודה אחי! די אחי! תגידו לי עכשיו מאיפה הם באים. אני אגיד לכם מה אני עושה להם? תראו מה אני עושה להם. בואו נגמור עם הדבר הזה וזהו. לוקחים, איפה זה? אין את זה עכשיו במפה? לא נורא. לא בדקתי באלה. הנה זה. אבל זה עולה 1 ל-40 אני מאמין, לא? או 10 או 5. אז לא, אני יכול כבר עם עוד 2 קילים כבר עם זה, אני יכול לקבל
אשכרה אבוק, מיתי. למה אני יכולה לעשות קליפ, אבל טיפה קשה לי במפה כזאת, ובמיוחד כל האדיטים שקורה לי. אחי וואלה, הוא עשה שם לב כזה יפה. חברים, אני לא יודע למה לא דיברתי, מה? חברים, לרגע לא דיברתי. אני מצטער על זה כל כך, לא שמתי לב לסרטון, חשבתי שהוא בטעות כבר נגמר. איזה לב יפה. חברים, תראו איזה לב מושקע. היי, מה אתה בא עליי? זה לב. זה הלב של המפה, אני לא יודע מה זה. יפה כל כך. כמו לא יודע מה. אחי, די כבר. יכולקות כזאת לא פגשת. טוב חברים, זה הסרטון שלנו, מקווה שאתם עוניתי. שחר ועוד סרטון חדש של פורטנייט, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.